אלו לא החיים וזה לא הדרך שאז הכרת. כל הסובבים אותך נעלמו ואתה לבדך נשארת. אילו מישהו היה מרים מבט, פונה שואל, אם היית מרגיש מישהו מקשיב. מתמודד עם הכאב, נאבק בגאווה, לא מכיר עוד את הדמות בהשתקפות מולך במראה. איפה התקווה כבר לא רואים? בימים משכיח את הצרות ובלילות חי שוב את הימים. אף אחד לא רוצה להתערב לרגע, לא רוצים לשמוע את האמת דקה. ואתה מסית מבט ממשיך בשלך, אומר ששום דבר לא קרה, שזאת לא אחריותך. הליכה שלך שפופה לא יציבה, הצעדים שלך כבר לא מועילים לך. אין כל התקדמות או תאוצה מהזווית שלך. אין שום ברירה, אף אחד לא רוצים לשמוע את האמת תקה. ואתה מסית מבט ממשיך בשלך, אומר ששום דבר לא קרה, שזאת לא אחריות. מחכה שתשתף אותו בכאב, אז אל תמשיך לברוח, יחנה, הוא ימלא אותך שלום.